אומרים לך שיש מגיפה בכל העולם. אוקיי, איפה הגופות ברחובות? כאילו, מגיפה, אנשים מתים, אז איפה כל הגופות? אבל תסתכל, כל הבתי חולים מפוצצים. כל הבתי חולים בארץ היו מפוצצים הרבה לפני הקורונה. גם בקורונה הם מפוצצים וגם אחרי הקורונה הם היו מפוצצים. ובואו נדבר על זה, על עובדה שבקורונה דווקא הם היו פחות מפוצצים מה שהיה לפני ואחרי. לא, אבל שמע, שמעתי עזוב חדשות. איפה בדיוק המגיפה? שמע, לדודה שלי, לחבר שלי, לזה, סבתא שלו, זה נפטרה. גם סבא שלי נפטר בקורונה. ואני מגיל 6 שומע כל שבוע שמישהו, סבא שלו, סבא רבא שלו, בן דוד שלו, זה נפטר. וכל שבוע אני שומע את זה. מה זה אומר שהיה מגיל 6 שלי, כל יום היה מגיפה בעולם ולא ידעתי ממנה? איך אתה יודע שאתה מתחיל לחשוב כמו עבד? זה הרגע שאתה לא מקשיב לעני הפנימי שלך. אתה יודע עמוק עמוק בפנים את האמת. אנשים לאורך כל קורונה עמוק עמוק בפנים ידעו את האמת, הרגישו מה האמת. אבל בגלל שמכל מקום אפשרי עשו להם שטיפת מוח, הם ראו פה, כל הרופאים שניסו לדבר נגד הקורונה חסמו אותם, חסמו להם את האקאונטים, השתיקו אותם בכל דרך אפשרית. אז אתה מסתכל על זה, אתה אומר, טוב, משתיקים אותם, אולי הם באמת לא יודעים מה הם אומרים. הם יודעים מה הם אומרים. הסיבה שמשתיקים אותם כאילו רוצים שאתה תדע את מה שהם רוצים להגיד לך. ועמוק עמוק בפנים, אתה יודע את האמת, אבל אתה זורם עם המצב הקיים. וזה נקודה שהם רוצים שאתה תהיה בה. שאתה תהיה מבולבל, שאתה תפחד לעשות צד ימינה וצד שמאלה. אני אגיד את האמת, קורונה זאת הייתה רק בדיקה, לבדוק עד כמה אנשים באמת מצייתים ועד כמה יהיה קל לשלוט עליהם. הצד הבא יהיה הרבה יותר כואב, והצד הבא, אני אפילו פוחד לתאר אותו במילים.